בלי שום מבט אחר, מה קורה לאויב בצד השני. ובמה אנחנו מתעסקים? במקום להתעסק בצפון? ואז... סליחה על הביטוי. ברקטום של מישהו בשדה תימן. טוב, תכף, לא. תכף נדבר על זה. רגע, יוני בן מנחם, אני חייב לדבר עם מזרחן. בכל זאת, חוקר בכיר במרכז הירושלמי, לענייני ציבור ומדינה. יוני בן מנחם, מה שלומך? בוקר טוב. בוא תן לנו את, את הדעה שלך בכל הנושאים שדיברנו עליהם עכשיו. תראה, בעניין של חיזבאללה, אסור שאנחנו, ברגע שהם יגיבו והם יגיבו, אסור שאנחנו נגיב בחזרה ובזה ייגמר הסיפור. אנחנו צריכים לנצל את זה, לקבל את הלגיטימציה, כדי לפבוש את דרום לבנון, לעשות שם אזור חיץ ולהחזיר את התושבים. אם אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו נחמיץ הזדמנות פס. ולכן צריך למנף את ההתקפה הזאת שמתכננים עלינו, כדי לבצע את הפעולה הצבאית הזאת. זאת אומרת, לפי מה שאתה אומר, זה ממש לחכות לה, כי זה רק יכול לעזור לנו, את התקיפה הזו. תראה, בכל מקרה הם יתקפו אותנו, וסביר להניח שאחרי שאנחנו נתקוף בחזרה, באופן מידתי או לא מידתי, תלוי אם ייפגעו פה אזרחים אצלנו, חס ושלום, אז יהיה פה לחץ בינלאומי לגמור את הסיפור הזה ולחזור למלחמת ההתשה שמתקיימת עכשיו. וזה אסור שאנחנו נחזור למצב הזה של מלחמת ההתשה עם החיזבאללה. אנחנו חייבים להכריע, ולכן צריך לנצל את ההתקפה הזאת שהם מתכננים לעשות עלינו, כדי סכוחות קרקעיים לתוך דרום לבנון ולהקים את אזור החיץ. זה יכול להיות עיתוי מצוין, וזה גם יפתור את הבעיה של החזרת עשרות אלפי המפונים לבתיהם. כי ברגע שצהל יתפוס שם שטחים בתוך דרום לבנון, אז כבר יהיה יותר קל להחזיר אותם, ואנחנו לא נצטרך, אנחנו ננהל את המסע ומתן מעמדה של כוח ולא מעמדה של חולשה. אז זה דבר שחייבים לקחת אותו ברצינות, אסור להחמיץ את ההזדמנות הזאת. יוני, אתה גם חושב כמו כולם שזה הסיפור, אנחנו צריכים להתרכז רק בחיזבאללה כרגע, ולעזוב כרגע את האיום מאיראן? לא, לא צריך לעזוב את האיום מאיראן. אגב, אני רואה אצלכם איזה כותרת שאתם מצטטים שם את האיראן אינטרנשיונל, שטוען שנשיא איראן החדש, מסעוד פיזשקיאן, הוא מפעיל לחץ על המנהיג העליון, עלי חמינאי. נכון. תרשה לי לגחך. הידיעה, צריך לדעת, מדובר באיזה... ערוץ אופוזיציה איראני שמשדר בכלל מלונדון, ויש הרבה דיסאינפורמציה בדברים האלה, ובוא נגיד שמסעוד פיזשקיאן הוא בשפה העממית שפוט של עלי חמינאי, ואין לו שום יכולת ללחוץ על עלי חמינאי. אז רק הערה לגבי העניין הזה. Okay. עכשיו לגבי האיראנים, ובכלל גם החיזבאללה, מה שאנחנו עשינו להם בחיסולים, אנחנו לא לקחנו אחריות אומנם על החיסול של אסמאעיל הנייה. אני חושב שכבר לקחנו. אני חושב שכבר לקחנו. ברגע שהודענו לאמריקנים שזה אנחנו וזה כבר דלף, בכל מקרה, מה שאנחנו עשינו זה פגיעה אדירה בכבוד, גם של עלי חמינאי וגם של חסן נסראללה. הם הפכו לחוכא ואטלולא באיראן ובעולם הערבי. למרות יוני שאומרים שעכשיו שהם גילו איך הייתה התקיפה, ובצורה שהיא הייתה, היא פחות מטלטלת ממה שהם חשבו בהתחלה, ואולי זה מה שנותן להם קצת אולי לרדת מהעץ. אני לא חושב שהם גילו, ממה שאני מכיר את הפרטים מקרוב, אני לא חושב שהם גילו, ואני חושב שיש פרטים מסוימים שלעולם הם לא יגלו, אבל לא ניכנס לזה, כי זה נושא שהוא תחת צנזורה. בכל מקרה, מה שאני רוצה לומר, שזו הייתה שפלה אדירה עבורם. עד היום קוראים לחסן נסראללה בלבנון שם, הרי יש לו כינוי בערבית, אסייד, מר או אדון, או איזה תואר כבוד, קוראים לו אסיידה, הגברת, כן? כן. מלגלגים עליו, ו... אותו דבר לגבי עלי חמינאי וקריקטורות לאין ספור בעולם הערבי, שפשוט מציגה אותם כסמרטוטים של ישראל וכאלה שאין להם אומץ לתקוף את ישראל. לכן הם יתקפו בכל מקרה. כן, אתה חושב שבסוף, אתה חושב שבטוח הם יתקפו איראן, הם לא ירוצו למצוא את הדרך כן לרדת מהעץ ולתת את זה, להשאיר את התקיפה לחיזבאללה?
הדרך היחידה שעכשיו ארצות הברית, וזה מסוכן מאוד בשבילנו, הדרך היחידה שהאיראני, החיזבאללה יתקוף בכל מקרה, האיראני אולי ירדו מהעץ, עכשיו יש מגעים חשאיים בין ארצות הברית לאיראן, שתמורת הפסקת הלחימה ברצועת עזה, אז הם ימתנו, או אולי לא, יגידו שהם דוחים, והם מסמסו את, את התגובה שלהם, ואז הם יוצאים כגיבורים מול הפלסטינאים, הנה אנחנו הבאנו לכם את הפסקת המלחמה. נכון. וזה גרוע מאוד בשביל ישראל, כי זה אומר שחמאס נשאר בשלטון ברצועת עזה עם החטופים, ואנחנו לא השגנו את מטרות המלחמה. צריך מאוד להיזהר. בכלל צריך לזכור שכל הסיוע האמריקני הזה, כמובן אני מברך עליו, שהוא הרבה יותר גדול מהסיוע שהיה ב-14 באפריל, בהתקפה הקודמת, אבל אין ארוחות חינם. האמריקנים עושים את זה קודם כל בשביל האינטרסים שלהם, ורק אחר כך דאגה לישראל. והם ירצו לגבות את המחיר. ומה שביידן רוצה לעשות, הוא רוצה לעצור את המלחמה בכל מחיר, ואחרי הסבב לחימה הזה, הסבב התגובות של חיזבאללה ואיראן, הוא רוצה לעצור את הלחימה ולעשות את העסקה, כדי שקמלה האריס יהיה לה יותר קל להיבחר בחודש נובמבר, ואנחנו צריכים להיזהר מהדבר הזה, זה מלכודת גדולה מאוד עבורנו, אנחנו לא נשיג את מטרות המלחמה, והחטופים גם לא יחזרו. וכמו שהם אומרים, אמריקאים, אנחנו כן עדיין קרובים, או לפחות יש עסקה לשולחן, ועסקת החטופים עדיין לא ירדה מהפרק, אתה מסכים לזה? מבחינתם, היא אף פעם לא תרד מהפרק. ממה שאני מכיר את העמדות של סינואר, וממה שאני מדבר עם אנשים בעזה ש... שומעים מאנשי הזרוע הצבאית שמדי פעם הכי מהמנהרות, אז הוא לא מעוניין בעסקה כרגע. הוא מחכה להתלקחות הגדולה של איראן וחיזבאללה מול ישראל, הוא מחכה ללחץ האמריקני על ראש הממשלה נתניהו, והוא בטוח ששני הדברים האלה יכריעו את ישראל בסופו של דבר לעצור את המלחמה, מבלי שהוא מוסר אף חטוף, ואז יש לו עוד קלפי ביקוח אצלו ביד להמשך, ואז הוא מבטיח גם את שלטונו ברצועת עזה. כרגע אני לא רואה שיש אינטרס ללכת לשום עסקה עם ישראל. אז אין עסקה, זה רק סתם, זה מין איזה מילים, מילים מחובסות. כותרות, כותרות וספינים בתקשורת יש לאין ספור, גם האמריקאים עושים וגם פה כמה שופרות בתקשורת אצלנו עושים את הספינים האלה. אני, להערכתי, ממה שאני יודע, סינואר לא מעוניין בעסקה כרגע. אנחנו סתם מסתובבים סביב עצמנו כל הזמן, ומספרים לעצמם סיפורים, ובעצם אתה אומר שהעניין עצמו אפילו לא קיים. טוב, יוני, תודה רבה לך שהיית איתנו, יום מנחם, אנחנו בטח נדבר עוד במשך הימים. תודה רבה. תודה רבה. כן, ליאון, בבקשה. תראה, עודד, בראי היסטורי טיפה, כאחד שחובב את הנושא של הירושימה ונגסאקי, מחר, עד 9 באוגוסט, זה היום שהפציצו את נגסאקי, שלשום, יום לפני שלשום, הפציצו את הירושימה. ילד קטן ואיש שמן. עכשיו, פצצת ילד קטן, צריך להבין. האיראנים חותרים לפצצה קצת יותר גדולה מילד קטן, זה ב-15 קילו טון TNT. פצצה כזאת.